חמישה צלילים, בו זמנית. צליל מספר אחד, קיק. צליל מספר שתיים, קלאפ. מחבר ביניהם. צליל מספר שלוש, בס, עם הגרון. שלושה צלילים, בו זמנית. צליל מספר 4, קליקים עם הלשון. ארבעה צלילים, בו זמנית. צליל מספר 5, חללית. חמישה צלילים, בו זמנית. איסאטו ביטבוקס. תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם אהבתם, תראו לי את זה בלייק. תרשמו לי בתגובות איזה שירים אתם הייתם רוצים שאני אעשה בסרטונים הבאים שלי. כמובן, תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון, הולכים לצאת מלא דברים מטורפים. כאן זה האינסטגרם שלי, הטלפון להזמנת ימי הולדת. שיהיה לכם יום מדליק מלא אהבה. ניפגש בסרטון הבא.